הוא ידבר אחריי על ההיערכות להפגנת המיליון. הודעה ב', פעם דיבר איתי אבא של תלמיד אחד שכמובן שכחתי את שמו, שהוא מטפל באוסטאופתיה קרנוסקרלית. הסביר לי ושכחתי משהו שהוא הסביר לי, אז אנא מהתלמיד הזה לומר לי את השם של אביו ואת הטלפון של אביו. טוב, יש ספרי חול המלמדים כיצד להיות עשיר, וחלק מההדרכה שלהם היא בתחום התודעה, לפתח תודעה של עשיר. האם זה נחשב חוכמה שאפשר ללמוד, או שזה נכנס לתחום של תורה? ובכללי, מה צריך להיות הגישה שלנו לכסף? העיקרון של התודעה הוא נכון. מה שאדם יש לו תודעה שיגיע למשהו, אולי הוא יגיע. אבל אם הוא חושב שהוא לא יגיע, הוא לא יגיע. אתה תיפול מאופניים, הוא ייפול. את אשר יחגורתי ויתייני. ושארתם איזה קרה לי. מהר"ל משל, שמים קרש בחדר מעבר לעבר, אתה יכול לעבור על הקרש? כן, מה למה לא? ואם הקרש הוא על התהום? לא. כי הוא מפחד שהוא ייפול. הוא ייפול. ולכן, בכל הצלחה בעולם, אחד מהתנאים הוא שאדם מאמין באמת, בכנות, שהוא יצליח, והוא ראוי לזה. ככה בכל התחומים, כולל בתחום העושר. אבל כמובן, התודעה אינה מספיקה, יש עוד הרבה נתיבים איך להגיע לאושר, ונכתבו על זה הרבה מאוד ספרים, ובינתיים שמנו לב שרוב המין האנושי הם לא עשירים. זה לא כל כך פשוט להיות עשיר. אולי מי שכתב את הספר הוא עשיר, כי כולם קנו. זה כבר משהו. אבל זה לא ברור שהדרכות בספרים האלה מועילות. האם הטכניקה איך להיות עשיר זה תורה או זה לא תורה? זה לא תורה. התורה מלמדת איך להיות טוב ולא להיות רע. ולא איך להיות עשיר ולא להיות עני. לא יתעלה לחכם בחוכמתו, ירמיהו ט', אומר הרמב״ם, מה, זה לא טוב? חוכמה, גמרא, ש"ס, פוסקים, לא, מדובר שם. חוכמה איך להסתדר בחיים, איך להיכנס למערכות, איך לרכוש, איך קוראים לספר הזה? ידידים והשפעה. וזה חוכמה מעשית חברתית. אין לזה שום ערך, אומר הרמב״ם. זה חול. עכשיו, אפשר להשתמש בחול למטרה טובה. זה נקרא משווה. שולחן ערוך, אורח חיים, ריש למד וו בערך, אחרי תפילת מנחה, פרק שנקרא יעשה הכל לשם שמיים. ובביאור הלכה הוא אומר, אדם יכול לטרוח להיות עשיר לשם שמיים. ככה יקים מפעל ויעסיק פועלים וייתן להם פרנסה. אז הוא עשיר לשם שמיים. האמריקאי פורד, רכבים, 600 אלף פועלים. כלומר הוא מפרנס 600 אלף אנשים. אבל אל תחשדו בו שהוא עשה את זה לשמה. הוא לא עשה את זה לשמה. הוא גם היה אנטישמי, יכול להיות. גם היה אכזרי.
אבל יכול להיות אדם, הוא רוצה לפרנס עניים, אז הוא פותח מפעל וחותר להיות עשיר. אז זה חול, אבל זה חול שעושה לשמה. אבל העושר של עצמו אין לו ערך. אותו פרק בירמיהו לא יתעלל אשר באושרו. רמב"ם מורה נבוכים שם בסיום, מה זה שווה עושר? כלום. כי לא במותו ייקח הכל. יש סיפור על עשיר מופלג שנפטר, השאיר צוואה, אנא לקבור אותי עם גרביים. שאלו את החברה קדישא, את הרבנים, אמרו לא, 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 אין דבר כזה. אבל הוא, צוואה נגד התורה היא לא תקפה. קברו אותו בלי גרביים. אחרי שבוע פתחו את הצוואה השנייה שלו. הוא אמר אחרי שבוע, היה כתוב, ידעתי שתקבור אותי בלי גרביים. רציתי ללמד אתכם שגם השיר מופלג, הוא לא ייקח כלום איתו, אפילו גרביים. זה הסיפור. לא יודע אם זה סיפור אמיתי או לא, זה סיפור יפה מאוד. למעשה, אז מה אתה ממליץ? להיות עני או עשיר? מחלוקת הפוסקים. יש בספר בצל החוכמה, יש כמה ספרים. ספר נקרא בצל החוכמה, שזה פגישות של הרבי מלובביץ' עם תלמידי חכמים. מה, מה זה אמר, מה זה אמר, בתמצית. יש גם לו פגישה עם רב אברום שפירא, איזה עם הרב דרוקמן וכו'. הוא נפגש עם אדמור אחד ואמר לו, צריך להיות עשיר. עם העושר אפשר לעשות הרבה דברים. ואדמור השני אומר, לא, צריך להיות עני. העושר מקלקל את האדם. כך יש לנו ויכוח ארוך אם להיות עשיר או לא להיות עשיר. מחלוקת הפוסקים. טוב, זה כבר במסילת ישרים פרק א'. העושר הוא ניסיון, העוני הוא ניסיון. פן לא אסבע, פן... מה? פן אסבע וכיחשתי ואמרתי אין השם. ולא יברש וגנבתי. כלומר העוני הוא ניסיון לגנוב, והעושר הוא ניסיון להיות בעל גאווה. וישמן ישורון, ויבעת. שמנת, אבית, כסית. אומר חז"ל, אלה שלוש דורות לפני ביאת המשיח. היום בארץ זה דור של שמנת, אבית, כסית. ספר אורות, השלווה הגשמית שתבוא וכולו, היא תגרום התרחקות מאידיאלים וכולו. אז מה אתה מציע? להיות עשיר או להיות עני? אל תדאג. ריבונו של עולם כבר חשב על זה, והוא יטפל כמו שצריך. אם הוא מחליט שאדם ישיר, יתגלגל שישיר. ואני, אני. הנביאים, אומר רבין אברהם בן הרמב״ם, בספר המספיק לעובדי השם, חלק מהם היו עשירים מופלגים. משה רבינו היה עשיר, אשתה. התעשר מן הפסולת של הלוחות. יונה הנביא היה עשיר. וייתן את שכרה. הוא קנה כל הספינה. אבל יש פה איזה ספינה לנסוע? לא. אלא המסלול שלכם לא שם. אז זה יצ'ק. $500,000,000 קנה את הספינה. אבל הוא נביא מאוד עניים. אליהו הנביא היה אני, היה לא רע, כותונת. כמובן תיק טלית ותפילין, אבל זה כותונת. ואלישע הנביא שלח איתו, גם היה עשיר, עני מאוד.
אומר רבם ונרמב״ם, מסתבר שבתנאים כאלה גם לא יוכלו להתחתן. להתחתן צריך קצת כסף, אי אפשר לישון בחוץ, אי אפשר איזה ילדים לקטוף תותים מהעצים, אז צריך, מסתבר שלא יתחתן. ככה כשהוא גזר, שזה עייני וזה ישיר. אבל אני לא יודע מה שהשם גזר. נכון. תעשה כי יכולת לך. אמר לי אחד, אני חבר של מנהל מפעל הפיס. כל מי שזוכה לפרס הראשון, אומר מנהל מפעל הפיס, אני הולך אליו, ואני אומר, תעשה טובה. תעשה כאילו אין לך כלום. אל תשנה שום דבר. ואף אחד לא שומע לי, וכולם מסתבכים בעסקים, וכולם הורסים לעצמם את החיים. כולם, כמעט כולם. לכן, הקדוש ברוך הוא יודע מי צריך להיות עני, מי צריך להיות עשיר. כלל ישראל זה משהו אחר. צריך מדינה עשירה. הכל עולה כסף. צהל עולה כסף. שירותי רווחה זה עולה כסף. אפילו כביש. מטר כביש, $10,000. אז מה, לא יהיה כבישים? נלך בבוץ, הכל יקר במדינה. תקציב המדינה, 500 מיליארד שקל לשנה. לא חשוב. וזה גדל. מדינת ישראל היא מטפסת. העקומת, ההצלחה הכלכלית, יותר מכל מדינות העולם. ודאי, צריך כסף לנהל מדינה, הכל עולה כסף. המלך שלמה, זהב נחשב כאבנים. יש פסוק שני, זהב נחשב ככסף, סתירה. סתירות כאלה נסתדר כבר. אלו ואלו, עושר מופלג בזמן המלך שלמה. זהב נחשב כאבנים. אבל היו גם זמנים שהיו מאוד עניים. ככה השם גזר בחוכמתו. סיכום. אם אדם רוצה להיות עשיר, אבל ישמע, יפה מאוד, טוב מאוד, לעשות דברים טובים, לתת צדקה, לנהל אורח חיים צנוע, יש אנשים עניים, עשירים, חיים מאוד בצניעות. בית קטן, אז מה הם עושים בכסף? תורמים לדברים גדולים, חשובים. פגשתי כאלה. אתה לא יכול לנחש שהוא עשיר גדול. הוא נראה כזה. איזה חנון, איזה לא... לא משהו מיוחד. טוב, עד כאן. פרשת הכסף. עכשיו, מי, אם תלמיד נעשה עשיר, אז לא לשכוח את החבר'ה, כן? כן. אתה רוצה להיות עשיר? אין הנבואה שורה אלא על חכם אשר גיבור בניו. אז יש פירוש אחד. איזה הוא עשיר? השמח בחלקו. הרמב״ם, 8 פרקים. אבל הפשט, קושי על הרמב״ם, זה לא זה. כי לומדים ממשה רבינו, שהתעשר מהלוחות, מפסולת הלוחות. למה הנביא צריך להיות עשיר? כדי שלא יהיה תלוי באף אחד. אם אתה תלוי כספית באחרים, זה עלול להשפיע על החלטותיך, גם באופן לא מודע, זה עלול להשפיע. אלא אתה צריך להיות בן חורין, שאתה לא צריך את הכסף של אף אחד. אז אתה יכול לנבא, להוכיח. היו רבנים בקהילות, אמרו להם, אם אתה אומר את זה, מעיפים אותך. אז מצבים קשים. רבי מנשה מאיליה, תלמיד חבר של הגאון,
הוא תמיד אמר מה שהוא חושב, אז זרקו אותו. קהילה אחרת, אמר שרבי, זרקו אותו, זרקו אותו. אמר לו חותנו, שהיה עשיר מאוד, ואשתו הייתה מורגלת לבית עשיר. ואשתו אמרה לו, די, שתוק, שתוק. אמר לו חותנו, כל אשר תאמר לך שרה, שמע בקולה. אמר רבי נשים איליה, יין כבודו על רשי, בכל רוח הקודש שבא. מה שהיא אומרת לי, לסתום את הפה, זה לא ברוח הקודש. היה בקהילה, היה שם גזירת הקנטוניסטים. נער, מגיל 10 עד 20, עד 35, מגויס לצבא הרוסי, ניקולאי הראשון הרשע, גם ניקולאי השני היה רשע, וקיצור, מדרדר וכלו, היה צריך לתת מכסה, זה נופל בגורל. והעשירים נותנים כסף לעניים שהלכו במקומם. צעק על זה רבי משה מאיליה, שזה שחיתות כל זה, ומה שהממשל עושה זה שחיתות, זה שחיתות. אמרו לו בקהילה, שתוק. עכשיו יעשו לנו פוגרום על כל הקהילה, כי אתה איש רשמי. אני איש רשמי. הנה, התפטרות שלי. ועכשיו אני אגיד מה שאני רוצה. באמת אשתו הראשונה בלב כבד התגרשה, התחתן עם עוד אשתה, אמרה לו, תגיד מה שאתה רוצה, ונאכל קש. זרקו אותו מרבנות, המציא מכונה לטחון קפה, ומזה היה מתפרנס. אז מי שיש לו כבד, מי שיש לו תלות כספית, זה מפריע. השוחד יעבר עיני חכמים. וסלף דברי צדיקים. פעם היה כנס, אני כבר לא יודע מה היה בכנס. דיברתי נגד הממשלה. אז היה שם איזה איש ממשלה, אמר, עכשיו הוא הפסיד, איזה משרד החינוך. אמר, עכשיו הוא פרסם. לא יקבלו תקציב משרד החינוך. אמרתי, מעולה. כי אם לא מקבלים תקציב משרד החינוך. ואם אתה אומר שלא יקבלו יותר, סימן שבעבר קיבלו. לכן, אנא להשלים את העבר ולהפסיק, ולא לתת תקציב, כי הם אף פעם לא קיבלנו. מה זה עושה רושם שהוא מפסיק? אלא הוא צריך להשלים את העבר, ועכשיו להפסיק. טוב, עכשיו יש לנו אורח חשוב, הוא רוצה כסף. יעני. א', אם הסיבה לא להיות תלותי, סמוך אליהו הנביא, ששום דבר לא עשה עליו רושם. ב', זה הכלל. כלל, יש יוצאים מן הכלל. טוב, טוב, יש לנו אורח שידבר על הפגנת המיליון. מיליון! הנה הוא עשיר. לא בכסף, אלא בדברים אחרים.